is. ואנחנו מבקשים, כפי שביקשו מאיתנו להזכיר לכם, שאם תהיה אזעקה, אז תיכנסו להיסטריה, תצרכו כמו מטורפים, וצפו בחלון, וטיל נוחת לכם על הבית. סתם, סתם, צחוקים פה ברדיו, ההפך, תהיו רגועים, רוצו לממ"ד, ויהיה בסדר. אם תהיה אזעקה, אנחנו נשמע אותה מיד ברדיו, אל תדאגו. נשמע קול של אישה... תעלה את זה לרשת, אחי.